שלום לכולם, היום הוא יגיד לכם. טוב, שלום. פרק ראשון. בדיוק, סתם לא. חזרנו, סתם. אני מוריד את המכנס, יופי. זה שרת שלי. שלי, שקרן. זה חבן IP. איך נותנים כאפה? לא, תרבו אחריי, שהם יראו איך אני עושה פרקור. אז אני אעשה לך גיימונד 0. הנה. תראה להם איך אני רץ. זוכר את השיטה? איך אתה אומר את זה? הנה, חכה. שלילה, הנה. תסתכל, שהם יסתכלו. הנה, נעשה גם לא. וואי, גם שמתי מחוץ לבית. אני אעשה לך מי. שמתי, אבל גם הנה. אבל זה כיף, לא? איפה אתה? מה? יאללה, אתה עושה, זוכר מה אמרנו שאתה תעשה את אני עושה את הבתים, אתה לא צריך, רק השלמת את הגינה, יופי לך? אתה עושה עכשיו את הכביש. אחרי זה אתה מראה לי את הסרטון, אם אני רואה שסתם אתה שיקרת, אני מוריד לך את הראש. סתם. אבל אם אתה משקר, אתה שקרן. מה? למה? הם שמעו אותי אומר את זה? הם שמעו את זה אומר את זה? ואת הסקייפ.